אז אני מאוד שמח היום לארח שוב, לא פעם ראשונה, את פרופסור דן אלדד, כבר היה איתנו לא פעם ולא פעמיים, מומחה להודג'קין בבית חולים רמב״ם בחיפה, שהוא ייתן הרצאה על חידושים בטיפול במחלת ההודג'קין, וגם יציג אבסטרקטים או מאמרים שפורסמו בכנס האיה ההמטולוגי האחרון שהיה בחודש יוני במדריד, בהשתתפות 15,000 המטולוגים מכל העולם. אז הוא יציג כמה עבודות שהוצגו בכנס, אבל בעיקר יתמקד בחידושים בטיפול במחלת ההודג'קין. אז תודה רבה, פרופסור, שאתה איתנו, והבמה היא שלך. אוקיי, אז קודם כל תודה רבה על ההזמנה. אני מקווה שאתם רואים. רואים מצוין. רואים מצוין, יופי. אז אני רק את כל מה שמסביב אני אוריד. אז שמי אלדד דן, אני פרופסור בטכניון להמטולוגיה, קליניקל פרופסור, ומנהל את בנק הדם של רמב״ם, נושא של הטיפול במחלת הודג'קין הוא נושא שקרוב מאוד לליבי בשלושה עשורים האחרונים. ואני רוצה להציג לכם את החידושים שיש, מפני שיש המון המון שינויים בשנים האחרונות. יש מהפכה גדולה בטיפול במחלת הודג'קין. אז קצת על קצה המזלג, וגם לשתף אתכם בדילמות שיש לנו תמיד, איך לנהוג, כי אני לא מכיר שחור ולבן בטיפול רפואי. לכל החלטה שלנו יש יתרונות, ולצערי יש גם חסרונות. רגע, פייג' דאון, או פייג' אפ, לא, למה זה לא מחליף לי? אוקיי. אז רגע, אז הטיפול במחלת הודג'קין מתאפיין באחוזי רמיסיה ושרידות גבוהים של מרבית החולים. אנחנו יודעים היום להגיע לרמיסיה מלאה, כלומר ללא עדות למחלה, אחרי קו ראשון של טיפול, בסדר גודל של בין 80 ל-95%. חלק מהמקרים חוזרת מחלה, אבל התוחלת חיים של מרבית החולים הללו, גם אלה שמחלה חוזרת, אז היא שנים רבות. ויש לי חולים שגם אחרי מספר חזרות של מספר קווים, אחרי מספר קווי טיפול, אנחנו ביחד כבר למעלה מ-10 שנים. וזה הפרספקטיבה. כאשר נורא חשוב לרפא בקו ראשון, אבל מצד שני, אנחנו מדברים באוכלוסייה שהגיל הממוצע שלה, גיל החציוני שלה, לא הממוצע, הוא 32 עד 34 שנים. כלומר, לכל מטופל כזה שאנחנו מטפלים בו, יש כמובן אנשים בגיל מבוגר יותר, וגם להם צריך בהחלט להתייחס, ולפעמים מעל גיל 60 הטיפול הוא מעט שונה מבחינת היכולת של התמודדות ורעילות, אבל המטופלים הצעירים, אנחנו צריכים לחשוב שזה אנשים שיש להם עוד 60-70 שנה של חיים, ונורא חשוב שלא יסבלו מתופעות לוואי של הטיפול שלנו. ורק השבוע אני קיבלתי מייל ממישהו שטיפלתי בו ב-1998-99, ולמרבה הצער הייתה לו התלקחות, והוא עבר השתלה, ואחרי זה קיבל גם קרינה, שזה הסטנדרט אוף קר, ועכשיו הוא מתמודד, גבר שמתמודד עם סרטן שד, והייתה שאלה, מה היו שדות הקרינה? סרטן שד, אחרי קרינה שכללה את אזור השד, זה תופעת לוואי ידועה, שלכן גורמת לכך שאנחנו נאסס הרבה פעמים
האם לתת קרינה או לא לתת קרינה, וכל הזמן יש לנו את ההתלבטות הזאת של עד כמה להיות אגרסיביים בגלל הנושא של תופעות לוואי מאוחרות, כמו פגיעה בפוריות, פגיעה במסת עצם, או בגדילה כשמדובר בילדים, והסכנה של גידולים משניים בהמשך החיים. אז אני אתן קצת סקירה לשינויים בשנים האחרונות, ב3-4 שנים האחרונות, שמוגדרים בעצם כמהפכה, שינוי דרמטי, וכמו שהיה בעבר, יש הבדל בגישה בין הטיפול באירופה לבין הטיפול בארצות הברית. מי שתוהה על התמונות שיש מתחת לשקופית הזאת, אז המקום המופלא הזה זה מוזיאון בגייז הוספיטל, שהוא בבניין על שם הודג'קין, והדגימות הפתולוגיות שאתם רואים פה הם חלק מהאוסף של המוזיאון הזה, וזה עוד פתולוגיות מ-1828 שתומאס הודג'קין תיאר את המחלה שקרויה על שמו ב-1832. כלומר, זו מחלה עם היסטוריה ארוכה. יש לה ייחוס, מה שנקרא. רגע, עוד פעם, למה זה לא עובר לי? שנייה. אוקיי. אז כשאנחנו מנסים להחליט על טיפול במחלת הודג'קין, אז קודם כל מאוד חשוב לנו לדעת במי אנחנו מטפלים, מה הסטייג' של המחלה, והסטייג' נקבע לפי השכיחות, איפה נמצא הגידול, כמה בלוטות מעורבות, האם מעורבים אזורים חוץ לימפטיים, האם הגידול שנמצא בשכיח שהוא נמצא בבית החזה, האם הוא פולש לריאה או לא פולש לריאה, וכל זה, זה הנתונים שאנחנו זקוקים כדי לקבל החלטה מושכלת איך לטפל באותו חולה. אז בסטייג' אחד יש אזור אחד שמעורב, בסטייג' שניים יש מספר אזורים שמעורבים, יכולים להיות גם 3 אזורים וגם 4, כולם באותו צד של השרעפת. בשלב 3 יש מעורבות של בלוטות מעל ומתחת השרעפת, כאשר מעורבות של טחול, טחול הוא נחשב בעינינו כבלוטת לימפה גדולה. זה לא מעורבות שהיא לא איבר חוץ לימפתי. מצד שני, אם יש מעורבות של כבד, מעורבות של חוליות, של עצמות באגן, זה הופך את המחלה למחלה דרגה 4. וההתייחסות לאיזה טיפול אנחנו צריכים לתת, מאוד קשורה בדרגת המחלה. כדי לדעת באופן מדויק איזה סטייג' אנחנו עושים, בשלב האבחון PET-CT. צריך לזכור דרך אגב שה-PET-CT היה זמין רק מ-2002-2003, אז כל מי שנכנס וקורא את הספרות הקודמת לא בהכרח היא רלוונטית, מה גם שה-PET בצורתו הנוכחית עם הרזולוציה שלו, עם היכולת הפרדה שלו, הוא משהו שהייתי אומר מ-2009. אז כשאנחנו צריכים להחליט, אנחנו רוצים בדרך כלל להחליט על כימותרפיה, עם או בלי קרינה. המוד של קרינה כטיפול מרכזי כבר מזמן לא קיים, הוא רק המסייע שלנו לטיפול,
אנחנו תמיד צריכים לשקול את ה-late effect, נושא של second primary malignancies, נושא של הפרעה ביכולת קרדיו-וסקולרית, ההשפעה של קרינה או של חלק מהתרופות על שריר הלב, השימוש בתרופות חדשות, למשל הברנטוקסימב ודוטין, שזה נוגדנים מצומדים לנוגדן, ל-CD30, ש-CD30 זה אנטיגן או חלבון שנמצא על התאים, תאי ההוטשקין, שנקראים הוטשקין ריד סטרנברג. אנחנו, כשמדברים על אנטי PD-1, מדברים על נוגדנים שמשתקים את היכולת של תא ההוטשקין לעבר את המערכת האימונית. זה בגדול הפעילות שלהם. והנושא של כן רדיותרפיה, לא רדיותרפיה, קרינה היא עדיין טיפול מאוד מאוד יעיל במחלת הוטשקין, רק צריך לדעת להשתמש במודליטי הזה בשום שכל, ולהחליט למי לתת ולמי לא. ועוד פעם, אנחנו צריכים תמיד לחשוב על הנושא של ה-late effect, ולכן ככל שעובר הזמן, מי שגם נרפא ממחלת הוטשקין, עדיין מחויב למעקב, כאשר במעקב אנחנו שמים לב גם לדברים שנוגעים למחלה קרדיו-וסקולרית, בדיקות מקדימות כדי לגלות גידול מוקדם של גידולים, למשל מי שקיבל טיפול שהכיל פרוקרבזין, צריך לעבור קולונוסקופיות, כי יש לפרוקרבזין נטייה ליצור פוליפים במעי, נושא של פגיעה בפוריות, הפרוקרבזין גם פוגע בפוריות בעיקר אצל גברים, אבל גם אצל נשים, ולכן בעצם המשלבים האחרונים שקיימים, בעצם נטשנו לחלוטין את הטיפול שהכיל פרוקרבזין. הנושא של האימונו-אונקולוגי טוקסיסיטי, הדברים החדשים שמשתמשים במערכת האימונית, הם מאוד פוטנטיים והם באמת מאוד מרשימים, אבל אין דבר ברפואה שהוא יעיל ומרשים בפעילות שלו ואין לו תופעות לוואי. אז צריך גם את זה להכיר כשמחליטים על טיפול. בגדול אני אקח אתכם רק כשלד של דרך ההחלטות, וזה מבוסס על התרשימים של ה-British Society of Hematology מלפני פחות משנתיים, ובגדול בחולים שיש להם מחלה שנקראת Early Favorable, עד שלושה אזורים שהם באותו מעל השרפת, הטיפול הוא הטיפול הסטנדרטי של ה-ABVD, שזה ארבע תרופות, אדריאמיצין, בלאומיצין, וימבלסטין ודקרבזין. זה תרופות שנמצאות בשימוש מזה 54 שנים. ג'ובאני בונדונה במילאנו הכניס אותם לשימוש ב-1970, מתוך מטרה שהן יהיו פחות טוקסיות מהמשלב של מופ, שאומצה ב-NCI באמצע שנות ה-60 בבטסדה מרילנד בארצות הברית. אז מתחילים עם שני ABVD ואז עושים PET. אנחנו יודעים שאם ה-PET הוא שלילי וכבר למעלה מ-10 שנים שהוגדר מה זה שלילי, סקור שאומצה בעיירה צרפתית ששמה דוביל, ובעצם אומר שהקליטה היא עד עוצמת הכבד או טיפה מעל הכבד. אם היא יותר, בעוצמה יותר גבוהה, מדובר במחלה פעילה, ואם אחרי שני קורסים הקליטת העוצמה היא נמוכה, אז קרוב לוודאי שב-90%
מחלה לא תחזור, ולכן אנחנו יכולים להרשות לעצמנו להוריד טיפולים שהם רעילים. בלאומיצין למשל, באחוזים, במספר אחוזים, יכול לפגוע בריאות ולגרום לקוצר נשימה, ואם לא מתייחסים אליו כשמתחיל קוצר הנשימה וממשיכים לטפל בו, זה יכול אפילו להגיע למוות. ולכן נורא חשוב לפני כל קורס כימותרפי לשאול את החולה אם יש קוצר נשימה, אם יש סימפטומים חדשים, כך בכל אופן אני נוהג. הקרנה, הסטנדרט אוף קר בארלי פייבורבל, זה באמת לתת שלושה קורסים של כימותרפיה ואחרי זה קרינה. אבל עוד פעם, אם אנחנו מדברים על גבר או אישה בני 38 שצריכים לקבל קרינה, אז הסכנה המאוחרת לממאירות היא נמוכה יחסית. אבל אם מדובר בילדה בת או אישה צעירה בת 19, סליחה שאני אעצור את זה, רק שנייה, אני אענה עוד רגע. אבישה, אני אחזור אליך עוד רגע, אני באמצע הרצאה שאני נותן. בבקשה, כן, כן, ביי. מתנצל. אז מה שאתם יכולים לראות פה, שאנחנו יכולים לתת שלושה קורסים וקרינה, או לפעמים ארבעה ללא קרינה, כשאנחנו מדברים על אנשים צעירים. צריך לדעת שהמחיר של ארבעה ללא קרינה הוא לא שונה, אין שוני מבחינת השרידות או overall survival, אבל האחוזי חזרת מחלה יכולים להיות גבוהים ב-4 עד 6 אחוז. ואני אגיע לזה בהמשך, איך אנחנו מתמודדים עם העניין הזה. לעומת זאת, אם אנחנו מדברים על מחלה שהיא early unfavorable, אז הנטייה שלנו היא לתת טיפול כמו שאנחנו נותנים במחלה מתקדמת, במה שנקרא advanced disease, ולתת 6 קורסים של כימותרפיה. כאשר עושים PET, ואם הפט הוא חיובי, אנחנו עולים בעוצמת הטיפול. מה המחיר אם לא נותנים קרינה ב-early favorable? אז אתם יכולים לראות שבאחד מהמחקרים פה, ההבדלים של event free survival היה, כלומר, הסיכוי שיהיה מאורע, כמו חזרת מחלה, היה ב-6% יותר במעקב, או במחקר אחר זה הגיע ל-7% הבדלים, ופה אפילו ל-12% הבדלים. ההבדל הוא לא היה בשרידות, ההבדל היה מה שנקרא בסכנה של התלקחות מחלה. אבל אם ההתלקחות היא מקומית, אז אפשר היה להקרין אותה ולא לעשות משהו יותר אגרסיבי. ולכן בעצם הוויכוח הזה, מפני שההבדלים הם כאלה שאנחנו עלולים להקרין 20 איש בשביל למנוע חזרה של בחולה אחד, והדילמה היא גדולה, מפני שאם נקרין 20 איש יש סיכוי שסדר גודל שמתוכם עד 10, לא עד 10, עד 4-5 יפתחו גידולים משניים. זה הדילמה איתנו. לעומת זאת, מאלה שהם early unfavorable, התוצאות של 6 קורסים של כימותרפיה הם אותו דבר כמו 4 וקרינה, וזה מה שבדרך כלל אנחנו עושים. למה אנחנו עוצרים את הבלאומיצין? כי בעבודות שהלכו ובדקו תפקוד ריאתי, ראו שגם אחרי 4-5 שנים, אם נותנים 6 קורסים שכוללים בלאומיצין, יש ירידה ביכולת הדיפוזיה הריאתית, והיום בעצם הסטנדרט אוף קר בארץ, לפחות ההמלצה של החוג הלימפומה, זה אחרי 2 קורסים לא לתת יותר בלאומיצין.
הדיווחים הם שאם נותנים שני קורסים עם בלאומיצין, לא מגיעים לרעילות ריאתית, אלא אם מדובר באנשים מבוגרים שהם מפרקים בצורה שונה את הבלאומיצין, ולכן מעל גיל 60 אני לא נותן בלאומיצין למטופלים. אוקיי, ה-early unfavorable, כמו שאמרתי לכם, ב-early unfavorable, הגישה המקובלת היא לתת 6 קורסים של כימותרפיה. ופה כשבדקו את אחד, זה סטאדי אירופי, שנתן בקבוצה הרגילה, נתן את הטיפול הסטנדרטי, עם קרינה בשדות יותר קטנים, רק שדה מעורב, involved nodal, רק הנושא של הבלוטה שמעורבת, ומי שהיה פט שלילי, ניסו לחסוך ממנו את הקרינה, ונתנו לו 4 קורסים של כימותרפיה, ומי שהיה לו פט חיובי, קיבל עוד 2 קורסים יותר אגרסיביים, ואתם יכולים לראות היו פה הבדלים מבחינת progression free survival. אם מסתכלים על 10 שנים, אז מי שקיבל את הקרינה היה 98% progression free survival ללא התלקחות של מחלה, ומי שלא קיבל קרינה זה היה 85%. כלומר, היו פה הבדלים מהותיים של סדר גודל של 13% בין הקבוצות האלה. מצד שני, הבדל בחיות לא היה בכלל. כלומר, האנשים חיו בין 98% מהם היו בחיים אחרי 10 שנים ל-100%. ובמי שהיה unfavorable, לא היה הבדלים בין מי שקיבל את ה4 עם קרינה, ומי שהיה פט חיובי, שקיבל גם escalated B-COP. אפשר לראות שכמעט ולא היה הבדל בקבוצות הללו, לא בחיות ולא בחיות ללא מחלה. ולכן במי שיש לו unfavorable, ו-unfavorable זה בדרך כלל יותר מ3 אזורים מעורבים או מסה גדולה במיצר, אנחנו לא מתעסקים עם קרינה בחולים האלה, אנחנו נותנים לחולים הללו 6 קורסים של קרינה. ב-favorable יש תמיד את הדילמה האם לתת קרינה או לא לתת קרינה, זה מאוד תלוי גם באזור שמעורב, מפני שאם מדובר על מפשעה שמעורבת, אז אין דילמה. אם מדובר על בלוטה בבית צ'כי, אצל אישה צעירה, בהחלט קיימת דילמה איך לטפל. ואני בדרך כלל מציג את העובדות בפני החולים, ואומר, יש כאן אפשרות לבחור בין אפשרות אחת לאפשרות השנייה. זה הדברים שהם בעד וזה הדברים שהם נגד. אתם יכולים לראות פה מינון הקרינה, ניתן לראות שניתן לתת מינון הרבה יותר נמוך היום, 20 גרי לפחות תופעות לוואי ולשדות יותר קטנים. הבעיה היא שלא הצלחנו להוכיח שמינון יותר נמוך של קרינה ושדות יותר קטנים, אנחנו בפרספקטיבה של 20 שנה קדימה או 30 שנה קדימה נצליח להקטין את התחלואה. רוב המעקב שיש אחרי האנשים עם השדות המאוד מצומצמים ועם הגישה החדשה שהיא pet based, אין לנו 30 שנות מעקב. אז זה האישו. עדיין צריך לזכור שמי שיש לו פט חיובי, ה-progression free survival הוא פחות טוב, ולכן מוטל עלינו
לתת טיפול יותר אגרסיבי, גם עם יותר כימותרפיה, וגם לעתים קרובות גם לתת קרינה. כי ברגע שהפט הוא חיובי, אנחנו מדברים עם מחלה שיש לה עמידות מסוימת לטיפול. אז מה המקובל אצלנו היום, וזה ההמלצות של החוג הלימפומה, שבראשו עומדת היום דוקטור מירב קדמי מתל השומר, משיבא, ואנחנו קיבלנו את ההחלטות במשותף, בצוות גם אברהם אביגדור שמנהל את המחלקת טיפול יום שם, וגם רונית גוריון מבלינסון. ההמלצות האלה התקבלו בהחלטות של צוות, והן המלצות, הן לא המלצות מחייבות. אז early favorable, אנחנו שני BVD נותנים PET, עושים PET, אם שלילי אפשר לתת קרינה מקומית או שניים עד ארבעה קורסים של AVD, אם ה-PET הוא חיובי אנחנו עוברים לברקד, שזה פרוטוקול גרמני אגרסיבי שרק לפני חודש פורסם עם 4 שנות מעקב, והבעיה היא שהפרינטוקסימה ודוטין אינו בסל הבריאות ל-early disease, אז מי שאין לו ירידה ביכולת דיפוזיה ריאתית, נאלץ או לקנות את זה, או שאנחנו נותנים טיפול אחר שנקרא איקופדק, גם כן לא מכיל פרוקרבזין, זה דור שהוא טיפה אחורה מהברקד, וגם כן לא מכיל את הבלאומיצין. ב-early unfavorable, כמו שאמרתי לכם, שני ABVD, PET, אם הוא שלילי, 4 ABVD, AVD, אם הוא חיובי, אנחנו נותנים 4 קורסים של ברקד או איקו. עכשיו, הרבה מאוד אנשים מחפשים למצוא את ה-Holy Grail, הדרך לטפל ב-early disease, early unfavorable, עם פחות כימותרפיה, או אולי לא לתת קרינה. ונתנו, פה נעשו מחקרים, שהם מחקרים פאזה שנייה, כלומר לא מבוקרים של ABVD לעומת הפרוטוקול החדש, וזה פורסם ברמות של אבסטרקטים, התחלה של פרסומים. ניבולומאב זה אנטי PD-1, כלומר הוא נצמד ל-PDL שנמצא על התא הודג'קין ועל תאים מסביב. צריך לזכור שתא הודג'קין הוא בסך הכל 1% מהתאים בגידול. הוא מצליח לאסוף סביבו עדת תאים שמשרתים אותו ומשנים את הסביבה. אז האנטי PD-1 יכול לשתק את ה-PDL-1 שנמצא על תא הודג'קין, ואנחנו יכולים לראות שאפילו שאנחנו נותנים בלי כימותרפיה, רק את הניבו, רק את האנטי-PD-1, 50% מהחולים יראו שהפט הופך להיות שלילי, כאילו שכבר אין קליטה מטבולית של הגידול, אבל אין ברירה, צריכים לתת כימותרפיה, כי אחרת המחלה תחזור. עשו פה משחק ונתנו או ניבו לבד ואחרי זה AVD, או ניבו AVD, לא נתנו את הבלאומיצין, והתגובות הראשונות היו פנטסטיות, עם 94% של תגובה, ומתוכם סך הכל חיות מלאה,
ובאמת זה נראה נהדר, 98% overall survival. אני צריך להזיז פה שנייה את מה שמסתיר אצלי, אני אעלה את זה למעלה. אתם יכולים לראות 98% progression free survival, או אפילו 100% לחולים שקיבלו ביחד את הטיפול. אבל צריך לזכור, אנחנו מדברים על מעקב רק של 12 חודש. צריך לראות מה קורה בהמשך. מה שעוד, חבר'ה, לצערי הגדול, מה שנראה מאוד מבטיח ומאוד אפקטיבי ברפואה, תמיד יש לו גם תופעות לוואי. והתופעות לוואי היו תת פעילות של בלוטת ריס ב-15% מהמטופלים. צריך לזכור שמתוכם 87% היו נשים, נשים יותר רגישות למחלות אוטואימוניות, וזה לא כיף גדול לבוא ולהגיד לאישה בת 18, אוקיי, עכשיו עד יום מותך צריכה לקבל כדור כל יום של הורמון טריס. חלק מהאנשים גם פיתחו היפר, ובהיפר הטיפול הוא לפעמים ניתוחי. בקיצור, זה לא בחינם, וגם האנטי PD-1, לא בהוטקין, אני כבר הייתי בסוליד טומור אחרים, לא בהוטקין, דלקת של רקמת המוח, יש תופעות לוואי. תודה. אוקיי. ניסיון נוסף שיש, זה לתת את הברנטוקסימה ודוטין עם ה-AVD. אתם יכולים לראות, התוצאות הן מאוד מצליחות פה. נתנו 94% progression free survival, overall survival 97%, שזה תוצאות שנראות נהדרות. אבל אם אתם מסתכלים, אנחנו מאוד מאוד מקווים שזה מה שיהיה בהמשך. נתנו פה BV ו-AVD לחולים ללא bulky disease, זה מאוד מבטיח, אבל אנחנו מדברים על קבוצה מאוד קטנה של חולים, 34 חולים. ורבע מהם סבלו אחר כך מנוירופתיה, והיה להם אירוע אחד של מוות על טיפול, שזה זה אירוע מאוד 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 מצער, במחלה שיש לה 99% survival. אז צריך להבין שאין לנו תרופות קסם, וצריך להיות זהירים באדפטציה של משלבים חדשים, אלא כשיש אוכלוסייה מספיק גדולה או מעקב מספיק ארוך. עוד ניסיון ב-early stage disease, לא לתת קרינה, לתת את הברנטוקסימה ודוטין יחד עם הניבו, ולתת אדריאמיצין יחד עם דקרבזין. התוצאות היו באמת רמיסיה מלאה ב-93%, עם 12 months ללא התקדמות מחלה של 100%, וזה נראה מאוד מאוד מבטיח, צריך מעקב יותר ארוך. עוד עניין, שתי התרופות האלה הן לא בסל הבריאות באינדיקציה הזאת, והמשמעות היא מבחינה למי שאין לו ביטוח, זה עלויות של עשרות אלפי שקלים לכל קורס טיפולי, ורובנו לא יכולים להרשות לעצמם דברים כאלה. אז זה עוד דבר מהחידושים שעוד לא נכנסו, אבל נמצאים כרגע בקנה, ויהיו בכפוף לתוצאות היותר בשלות כאופציות טיפוליות בהמשך. אז פה יש רשימה של חנות מקולת שמדברת על, בעצם על PFS,
ללא התלקחות של מחלה. ואתם יכולים לראות, התוצאות פה הן מאוד יפות, 100% מול 98%, זה ה-Nivo AVD שאני הזכרתי לכם. אין מה להתייחס ל-Overall Survival, כי חולי הודג'קין בדרך כלל חיים שנים ארוכות, גם אם מחלה התלקחה, וגם אם אנחנו מדברים על קו שישי של טיפול, כך שזה לא ממש נתונים רלוונטיים. השילוב של DVAVD, שם הבעיה היא זה הנוירופתיה שעלולה להתפתח, תחושה של נימול באצבעות, ואנחנו היום רובנו, יום העבודה שלנו הוא בסביבת מחשב, ומישהו שיש לו נימול באצבעות ולא מרגיש טוב את המקשים, זו בעיה אמיתית. יש עוד סטאדיז שכרגע רצים עם תרופות חדשות, ועדיין אין ניסיוני לגמרי, לא פורסמו תוצאות. אני בשלב הזה אעבור לטיפול במחלה שהיא Advanced Disease, מחלה מתקדמת. אנחנו מדברים על מטופלים שיש להם מחלה בשלב 2B בלקי. בלקי זה יותר מ-5 סנטימטר גודל גידול כשמדובר בגידול היקפי, או יותר משליש בית חזה כשמדובר במסה במיצר. זה בדרך כלל משהו בין יותר מ-7.5 סנטימטר, ואם מדובר על גבר שרירי רחב כתפיים, יותר מ-10 סנטימטר. ומה שאתם יכולים לראות, אנחנו נתמקד על ה... הנה אתם רואים, יוקון, זה אפדייט של עבודה מקנדה, שגם היא כבר בת 12 שנה, שהראה, אנחנו בחולים הללו בודקים את הסקור, את מספר גורמי הסיכון שיש להם, ולפי זה אנחנו מחליטים על טיפול. ומי שיש לו הרבה גורמי סיכון, 3 ומעלה, אנחנו יכולים לראות שה-Progression Free Survival שלו ירד מהותית, מתחת ל-80, ל-70, עד 60, וזו קבוצה שלהתחיל איתה עם ABVD, זה לא טיפול מספיק טוב. זה לא תוצאות שהן מספקות מבחינת טיפול היום במה שיש לנו. ולכן מי שיש לו גורמי סיכון יותר רבים, הנטייה שלנו היא להתחיל עם טיפול יותר אגרסיבי, כדי להשיג תוצאות יותר טובות. היה מחקר של הבריטים שהתחיל אצל כולם ABVD, ורק מי שהיה לו פט חיובי העלה טיפול. ועוד פעם, פה הייתה הבעיה, כי הפרוגנוזה, התוצאות היו פחות טובות לאנשים שהיה להם 4 גורמי סיכון ומעלה. אוקיי, אז אותו עבודה בריטית מ-2016 התחילה אצל כולם ABVD, עשתה פט, אם הפט היה שלילי, נתנו 4 AVD, לעומת זאת, אם הפט היה חיובי, העלו ל-Escalated BCOP, 4 קורסים, זה המהדורה הקודמת של מה שהוחלפה עכשיו עם הברקאד. לעומת זאת הגרמנים התחילו אצל כולם, לא חשוב כמה גורמי סיכון, התחילו עם ה-escalated BCOP, ועכשיו הם יראו שהברקאד הוא יותר טוב, והם, מי שהיה פט שלילי, יכל להסתפק ב4 קורסים, ומי שהיה חיובי המשיך ל6 קורסים. 15% מתוך המטופלים לא השיגו רמיסיה בסיום טיפול, והם נזקקו בהמשך לקרינה בסוף טיפול. הצרפתים חזרו על העבודה הזאת, התחילו אצל כולם
escalated BCOP, מי שהיה שלילי, הם העבירו אותו ל-ABVD, היום היינו מעבירים ל-ABD, והראו שהתוצאות הן דומות. כלומר, יש יתרון בלהתחיל מאוד אגרסיבי, ולרדת אחר כך לטיפול קל יותר. והגישה שלנו היום, ב-advanced disease עם PET שלילי, יש אפשרות או לתת ארבעה ברקד, או שני ברקד, ולעבור ל-AVD, לכל גישה יש יתרונות וגם חסרונות. רגע, אוקיי, אז התוצאות של אותו סטאדי של הרטל שהשווה בין ABVD ל-AVD הראה שהתוצאות הן אותו דבר, לא היה הבדל בהתלקחויות, אתם יכולים לראות סדר גודל שאחרי 7 שנים, 15% מול 18% התלקחות, אין פה הבדל משמעותי, וניתן לראות שהתוצאות למישהו שניים, או למישהו שלב 3-4, הן יותר טובות, 84% ללא חזרת מחלה במישהו שלב 2B, ו-73% ללא חזרת מחלה למי שהיה בשלב 3-4. ופה הם טיפלו בכולם, גם אנשים עם סטייג' עם IPS גבוה, התחילו עם ABVD, ולכן יש שאלה אם לא צריך להתחיל יותר אגרסיבי, ואנחנו בקבוצה הישראלית עשינו מחקר שהתחלנו יותר אגרסיבי, ופורסם כבר ב-2014, עם השתתפות מרכזים מכל הארץ, וזה בעצם היה סטנדרט אוף קר, למי שיש לו הרבה גורמי סיכון, אנחנו מתחילים בטיפול יותר אגרסיבי. אתם רואים שאין הבדל משמעותי ב-overall survival של החולים הללו. סליחה עוד פעם. יש פה טבלה שמראה את ה-progression free survival באותו רטל סטאדי, מי שהיה פט שלילי, לעומת באדום זה הפט החיובי. אתם יכולים לראות שזה שהפט הוא חיובי, גם כשאנחנו עולים בעוצמת טיפול, אנחנו לא מגיעים בדיוק לאותו דבר כמו הפט השלילי, לפחות באותו סטאדי. ב-GTIL, שזה היה, זה סטאדי איטלקי, גם כן התוצאות היו בעזרת פט, 87%. פה הראו שמי שאין לו פט חיובי, אין כל צורך להקרין את המקומות שהיו בלקי, זה לא הוסיף, זה רק הוסיף לרעילות. ועבודה נוספת היא מארצות הברית. אוקיי? ה-New Kids on the Block, מה שנקרא, הפרוטוקולים החדשים, אתם יכולים לראות האחלון שהתחיל עם ה-BVAVD ונתן 6 קורסים לעומת ABVD, פה לא התחשבו בכלל בפט, זה סטאדי גדול של 600 ומשהו חולים, 640 מול 670, ואתם יכולים לראות שה-Progression Free Survival עם ה-BVAVD היה טוב יותר, ה-BVAVD מאושר בסל שלנו לאנשים מעל גיל 60 או לאנשים שיש להם הפרעה בדיפוזיה ריאתית עם ה-Diffuse Lung Capacity של פחות מ-70 נכון להיום. הביקורת שלי כלפי המחקר הזה ש-ABVD הוא לא הסטנדרט אוף קר למי שיש לו 3 גורמי סיכון, אלא מי שיש לו 3 גורמי סיכון צריך להתחיל טיפול הרבה יותר אגרסיבי. והיום יש כבר 7 שנות מעקב, אתם יכולים לראות PET נגטיב, התוצאות היו של 85% progression free survival, משמעותית יותר טוב, 7% יותר טוב מאשר ה-ABVD, וזה נכנס כסטנדרט אוף קר בארצות הברית, אבל לא לתקופה ארוכה, מפני שעכשיו נסגר מחקר שנתן
שישה ניבו AVD מול שישה DVAVD, והראה one year progression free survival של 94% מול 86%. צריך לסייג שאלף המעקב הוא קצר, שניים, באבסטרקטים לא נוטים להראות את כל תופעות הלוואי, ויש תופעות לוואי. לי היו לפחות שלושה חולים שפיתחו גרד ששיגע אותם. גרד משני לניבו. והייתי נאלצתי להפסיק את הטיפול בניבו, מפני שהגרד היה קשה מנסוק. והניבו גם יכול לתרום לקוליטיס. ותואר מקרה אחד בספרות של סכרת. כלומר, יש לכל הצלחה יש גם מחיר מבחינת תופעות לוואי. ואותם פרוטוקולים שהתחילו עם escalated B-Corp, עם הטיפול היותר אגרסיבי, אתם יכולים לראות שבאופן כללי, בדרך כלל, ה-progression free survival היה טוב יותר, וזה במחיר של, זה במחיר של רעילות, ואפשר לראות שמי שהיה לו פט חיובי, ופט חיובי גם אחרי ארבעה קורסים, התוצאות לא היו טובות, ופה היו צריכים לעבור לטיפולים אחרים, לטיפול הצלה והשתלה. אז אנחנו יודעים כבר אחרי הקורס השני מי נמצא בקבוצת סיכון, ואם אנחנו חוזרים על הפט אחרי ארבעה קורסים והפט לא הפך להיות שלילי, אנחנו יודעים שאנחנו חייבים לשנות טיפול. מה שנקרא New Kid on the Block זה ה-HD21 שהיה באיה ופורסם כמאמר מלא לפני חודש. פה אני אדלג, זה רק מראה שאין צורך בקרינה ב-advanced disease, במי שאין לו עדות לקליטה בסוף טיפול. פה אתם רואים את האכלון סטאדי, זה זה שנתן BVAVD, ואתם יכולים לראות שמי שהיה לו, מי שהיה יותר טוב מה-ABVD, זה אותם אנשים שהיה להם state 4 disease, או 4-7 גורמי סיכון. זה האוכלוסייה שבהחלט ABVD הוא לא הסטנדרט אוף קר שלהם, לא היה הבדל מבחינת ה-overall survival, היום אחרי 7 שנים מצאו גם הבדל בשרידות אחרי 7 שנים, וה-ABVD היה יותר טוב ב-7% ושמר על עצמו. לא ישבו את האכלון מול הברקד, שגם הוא מכיל את הברנטוקסים הוודוטים. ראיתי שיש גם מאזינים שהם לדעתי עברו את גיל 60, כמוני, זה לא גילנות מצידי. שם הטיפול הוא משלב פחות טוקסי, ופה, או אם נותנים את ה-BV, נותנים אותו בנפרד כדי להקטין את הרעילות. היום נותנים ניבו AVD כי התוצאות הן הרבה יותר טובות ורעילות הרבה יותר קטנה בדרך כלל. עכשיו, אותו HD21 שהראה שהברקד, שזה רנטוקסימה ודוטין, טופוסייד, ציטוקסן, אדריאמיצין, דקרבזין ודקסמטזון, יותר טוב מהקורס הקודם שלהם, והברקד הוא טיפה יותר רעיל מבחינה של יותר אשפוזים בגלל חום ונויטרופניה, אבל פחות רעילות המטולוגית מבחינת צורך בדם, מתן של תסיות, ובאוברול הרעילות שלו יותר נמוכה,
היעילות שלו יותר טובה. אני חושב שמחוץ לגרמניה ומחוץ למחקר, אנחנו היינו מהראשונים שאימצנו את זה בהמלצות של החוג הלימפומה. אתם יכולים לראות אבל שרוב החולים הללו היו באמת בגיל 34, רובם היו עם פרפורמנס סטטוס מצוין, ומרבית החולים, סדר גודל של 70% מהחולים, פה אתם יכולים לראות 78% מהחולים היו מתחת לגיל 45, ו-70% מהחולים היו מתחת לגיל 40. כלומר, אנחנו מדברים על אוכלוסייה צעירה, ואנשים בשנות ה-50 שלהם, בעשור של 50 עד 60, יכול להיות שהרעילות היא גבוהה יותר, ושם יותר צריך להיזהר. אתם יכולים לראות, מבחינת רעילות, המספר האנשים שנזקקו לאשפוז בגלל מה שנקרא חום וירידה בספירות היה 28% לעומת 21% בגרסה הקודמת. כל שאר הנוירופתיות וכל שאר תופעות הלוואי היו פחותות. ולכן זה הפך להיות היום הסטנדרט אוף קר. התוצאות הן מדהימות, התוצאות הן סדר גודל של 98% overall survival, כמו שאמרנו, ו-progression free survival, אתם יכולים לראות אחרי 48 חודש, כלומר 4 שנים, 94% progression free survival, שזה בעצם התוצאות הכי טובות שדווחו עד היום למחלת הודג'קין. ולכן מאוד מפתה להשתמש בפרוטוקול הזה, בייחוד למי שיש לו הרבה גורמי סיכון או מחלה שהיא שלב 4 מחלת הודג'קין, ובטח באנשים שהם מתחת לגיל 45. אתם יכולים לראות את הדוויל סקור, דוביל סקור צריך להגיד. מי שהיה נגטיב קיבל רק 4 קורסים. אתם יכולים לראות 92% progression free survival, לעומת מי שהיה חיובי זה 87% progression free survival. איך התוצאות בחיובים כל כך טובות לעומת ה-60 עד 65% ב-ABVD שהעלו טיפול? התשובה היא שכנראה חלק מהאנשים שהיו פה דוביל סקור 4-5 לא ממש היו עם מחלה פעילה, מדובר פה בערך בשליש מהחולים, כאשר בעבודות שהיו עם, שנתנו ABVD, רק 20% מהחולים היו PET פוזיטיב. אז כשאתה מפרש כ-PET פוזיטיב מישהו שאין לו מחלה, כמובן, ונותן לו 6 קורסים, אז יש יותר רעילות, אבל התוצאות של אי חזרת מחלה יהיו יותר טובות. ואתם יכולים לראות, זה בברקאט, זה בביקופ המשלב הישן. עכשיו, ה-New Kid on the Block, מה שנקרא, באותו עבודה אמריקאית שיש לנו שנה מעקב, של BV-AVD מול ABVD, וזה בעבר, סליחה, זה NIVO-AVD מול BV-AVD. זה הדברים ההיסטוריים, וזה הסטאדי שיש פרסומים ראשונים שלו, עוד פעם, בצורה של אבסטרקטים, עדיין לא פרסם מאמר, אין מעקב של 3 שנים, שזה מה שאנחנו צריכים לצורך פרסום מאמר עם מידע שיבשיל. זה הסווג סטאדי, אני מניח שכל רופא בארצות הברית שמטפל בהודג'קין מכיר את זה, ואתם יכולים לראות שזה היה שלב 3-4, והתוצאות היו מצוינות. צריך רק לסייג ששליש מהמקרים היו ילדים מגיל 12, ובדרך כלל לילדים התוצאות הן טובות יותר. אז
ואתם רואים, 94% progression free survival, בדומה ל-94 שמפורסם בברקארד, אבל שם זה 3 שנים, ופה זה שנה, וזה הבדל גדול. גם גיל החולים היה שונה, פה זה 27 שנים, כי רבע מהחולים היו מתחת לגיל 17, ושם הגיל החציוני היה 34 שנים, וזה היום אחד הפרוטוקולים שמקובלים. אם יש אישו, למשל, של מי שהיא מחלה מתקדמת וחשש מנושא של פגיעה בפוריות, אז ולא רוצים לתת ברקארד, אז אפשר לתת את הניבו AVD עוד פעם עם ההסתייגות המתאימה. דרך אגב, במאמר מוסגר, הברקארד שדיברתי עליו מקודם, אותו מאמר, אותה עבודה גרמנית, מבחינת פגיעה בפוריות, הדיווח שלהם היה שאין פגיעה בפוריות, והייתה התאוששות הורמונלית לאחר 3 חודשים. אצל גברים זה היה ב-87% מהמקרים, אצל נשים זה היה באחוזים גבוהים יותר. זה הייתי צריך להגיד לפני שהגעתי לניבו AVD, אבל זה הזכיר לי פה את הנושא של הפוריות. כמו שאמרתי קודם, מה התופעות לוואי שהיו לניבו AVD? אתם יכולים לראות שבניבו AVD היו ירידה בספירות ב-47% מהמטופלים, ונזקקו לקבל את ה-GCSF, להעלות את הספירות. ניתן לראות שהיה באחוז קטן עדיין פריפרל נוירופתי סנסורית, כאשר תופעות לוואי בזרוע של ה-BVAVD היו יותר נוירופתיות, מצד שני בניבו AVD היה יותר היפותיירואידיזם, היה מקרים של נוימונייטיס, זה לא יותר בטוח מהבלאומיצין, כי הנוימונייטיס הזאת נמשכה. נוימונייטיס, הכוונה היא לדלקת, דלקת ריאה, שאנשים מרגישים קוצר נשימה. אז גם את זה צפו, כאשר עוד פעם, הנושא של גרד שקיים ב-15% מהמטופלים, וזה יותר שכיח אצל מטופלות. התוצאות היו טובות יותר בניבו AVD, זה כמו שהראיתי לכם, וזה מבחינת ההמלצות, ופה אני אסיים כדי להשאיר לכם זמן לשאלות. ההמלצות של Advanced Disease, State 3-4, או 2, או 2B, בלקי 3 ו-4, באנשים שיש להם IPS נמוך, אנחנו מתחילים ב-ABVD, עושים PET, או ממשיכים ב-AVD או עולים לברקארד, במידה וה-PET הוא חיובי. במי שיש לו 3 גורמי סיכון או יותר, אנחנו מתחילים עם הברקארד. אם זה שלילי, אפשר עוד 2 ברקארד ולעצור. אם זה שלילי והיו אשפוזים בגלל חום ונויטרופניה, אפשר לתת 4 AVD במקום ברקארד. צריך לזכור, הדבר הזה לא פורסם, זה אנחנו מסיקים מסקנות על בסיס העבודה שנעשתה על ידי הצרפתים. לא ניתן לעשות עבודה כזאת בארץ, כי צריך 400 איש בכל זרוע, וזה ייקח שנים רבות, וזה לא יהיה אקטואלי. אז האפשרות בחירה הזאת קיימת. כמובן שמי שחיובי, נותנים לו 4 ברקארד, כאשר אחרי הברקארד הרביעי,
עושים עוד פעם פט, ואם הוא עדיין חיובי, צריך לשקול שינוי טיפול. Non-PET guided protocol שהיו, זה ה-NIVO-AVD שעדיין לא הבשיל, או ה-BV-AVD. זה אני כבר הראיתי לכם, והשקופית האחרונה, in conclusion, לחולים עם מחלת הודג'קין מפושטת, advanced disease, ברקד צריך להיות ה-new standard of care במקום ה-escalated BCOP למי שיש לו high IPS או stage 4 disease, למטופלים מעל גיל 60, ניבו AVD או פמברו AVD, הם כנראה ה-new standard of care, ב-early favorable disease, יש לנו הרבה שאלות עם ANAD או תופעות אחרות או תרופות אחרות, הם יהיו ה-standard of care. הדבר הזה עדיין לא הבשיל, עוד אי אפשר לבוא ולהגיד באופן חד משמעי, לא פורסמו עבודות שישבו זרוע לזרוע, אבל יש הרבה מאוד מחקר והרבה עבודה על לנסות לעשות אופטימיזציה של הטיפול ב-early favorable disease, על מנת לחסוך את תופעות הלוואי המאוחרות בהמשך. ותודה לכל מי שהקשיב. אז תודה רבה, פרופסור אלדד, באמת הרצאה מאוד מקיפה, עם המון המון חומר והמון נתונים, טוב שהיא מוקלטת, ואז אפשר יהיה גם לחזור ולהיכנס ולראות, כי בטח קשה להבין ולהקיף את כל החומר שדיברת עליו. אז אני אתחיל עם שאלה שיש פה בצ'אט, מודה שלא קל לקרוא אותה עם כל השמות, לא יודע למה אתם רופאים בוחרים שמות כאלה מסובכים לתרופות, אבל האם במחלה מתקדמת... אתם לא מתרשמים בעניין הזה, זה החברות תרופות. אני לא מאשים, אני רק אומר, בוחרים שמות. האם במחלה מתקדמת עם יותר משלושה גורמי סיכון, אפשר לתת נובולומאב, אנדרימציטין או וינקרסטין וטקרבזין, או שצריך לתת את הברקאט שדיברת עליו, מכיוון שמעל שלושה גורמי סיכון, הסטנדרט הוא ברקאט או אסקלטד ביקופ, והמחקר האמריקאי לא ישווה לזה, אלא לבנטוקסימה ואנדרימצין, וינקרסטין ודקרבזין. תראו, יש אנשים שאימצו את המחקר האמריקאי, מתוך הנחה שזה מחקר גדול, ושהתוצאות יהיו יציבות. זה בוא נאמר ככה, זה לא one jacket for all. לא מדובר על חליפה שמתאימה לכולם. הרופא הבודד שרואה את החולה הבודד צריך לשקול ריסק מול בנפיט. יש לנו בהחלט יותר מידע היום לגבי הברקד, אנחנו משתמשים יותר בברקד. אני יודע שיש מקומות בארץ שמשתמשים בניבו AVD, ואני לא יכול לפסול אחד מול השני. יש יתרונות וחסרונות. היתרון של הברקד שיש לנו יש לנו כבר מעקב של 3 שנים, עם האסקלטד ביקופ יש לנו גם כן ניסיון ארוך שנים של קרוב ל-20 שנה. הגרמנים התחילו אנחנו התחלנו באסקלטד ביקופ ב-98 ברמב"ם, ואז הכנסנו את האינטרים פט. אנחנו אוהבים להתחיל עם טיפול יותר אגרסיבי, הקריוס אפקט של הגרמנים. אבל עוד פעם, זה בגלל שיש לנו ניסיון עם מאות קורסים שנתנו. אם תדברו עם הקולגים שלי בדנה פרבר, הם לא מעיזים לתת אסקלטד ביקופ, הם מפחדים לתת בצד השני של האוקיינוס. זה לא פעם ראשונה שזה קורה. אוקיי. אימא לילד בן 14 שהוא מחלים בהודג'קין שלב שהיה בפייס 2, שואלת האם אפשר לדעת מה הסיכויים לחזרת המחלה, להישנות, והאם יש משהו שאפשר לעשות כדי למנוע או לצמצם את הסיכוי להישנות, כמו למשל שינויים בתזונה או
פעילות אחרת כזו או אחרת? האם משהו שאתם יודעים כבר להגיד היום? אנחנו לא יודעים להגיד איך אנחנו עושים חיזוק של המערכת האימונית שלנו למנוע חזרת מחלה. מה שאנחנו יכולים לבוא ולהגיד, שככל שעובר הזמן, אם עברו שנתיים או שלוש, הסכנה שהמחלה תחזור הולכת ויורדת. הסכנה שתחזור מחלה או שתחזור לימפומה אחרת, הולכת ויורדת, אבל אני עם יד על הלב, אני חייב לומר, אני כבר ראיתי חזרת מחלה אחרי 27 שנים. אז, אבל אני לילד בן 14, או בכלל, יש המלצה של האיגוד ההמטולוגי האמריקאי, אחרי שגמרנו טיפול, לא לעשות הדמיה, לא לעשות PET-CT, חבל על הקרינה, חבל לחשוף אנשים צעירים, בייחוד נשים צעירות, לקרינה, כולל אברי רבייה, וזה לא הוכח שאנחנו, אם נגלה מחלת הודג'קין חודשיים קודם או שלושה חודשים קודם, אנחנו נקבל תוצאות טובות יותר. בחולה שלא סימפטומטי, אפשר להסתפק בביקורות אצל הרופא, בבדיקה הידנית. אנחנו כבר לפני 10 שנים פרסמנו בבריטיש ג'ורנל אוף המטולוגי, השווינו אותנו כשהיינו עושים אז PET עם קוהורט של חבר'ה בניו זילנד ששיתפו איתי פעולה, ולהם לא היה PET. בשביל PET ב-2012, אם היית צריך PET בניו זילנד, היית צריך לטוס למלבורן מרחק של שעתיים טיסה, וראינו שאין שום הבדל מבחינת הנושא של חזרת מחלה. אז זה המסר שאני נותן. המסר, אין צורך בהדמיות מיותרות, זה חשיפה מיותרת לקרינה. אם יש משהו שאפשר לנסות לצמצם גידולים משניים, זה להקטין את החשיפה לקרינה. אוקיי. דיברת ולא הזכרת לא פעם לא פעמיים בהרצאה על זה שאין טיפול ללא מחיר, והמחיר הוא בדרך כלל בתופעות לוואי שקורות לפעמים בטווח קצר, לפעמים בטווח הארוך. האם היום אתם ממליצים לחולים שעברו טיפול כזה או אחר על מעקבים שהם צריכים לעשות לאורך השנים, שבן אדם אחר לא צריך לעשות? בוודאי, זה כבר נושא להרצאה בפני עצמה. טוב, לא את כולם, רק את העיקריות. יש בהחלט גיידליינס, כמובן כל מי שהוקרנה, אז לבית החזה יש צורך במעקב שד, גם אם זה גיל מוקדם הרבה יותר מהגיל המקובל של מעקב שד. מי שטופל בפרוקרבזין, אנחנו עושים קולונוסקופיות כדי לשלול אפשרות של פוליפים שצומחים. אנחנו ממליצים על שמירה, אפרופו נושא של דיאטה ודברים שכן אפשר לעשות, לשמור על רמה גבוהה של ויטמין D בתוך הנורמה, אבל רמה גבוהה. ההמלצה היא לצאת לאור שמש לא בשעות החמות, אלא בשעות הבוקר עד 8 ואחרי 6 בערב. זה עוזר לחזק את האנשים אחרי שהם גמרו את הטיפולים. יש עניין של בעיות לפעמים של תחושה שהבטריה נגמרת מוקדם יותר לאנשים שסיימו טיפול במחלת הודג'קין. הם מרגישים תשישות. עד שליש מהחולים מרגישים תשישות שלפעמים מונעת מהם לעבוד. מה גם שגם יש ירידה באספקטים מסוימים של יכולת קוגניטיבית, למשל יכולת לארגן את הזמן. ורק היום אני נתתי מכתב לבחור שהוא סטודנט צעיר להערכת זמן בבחינות, כי ה-executive function disorder, היכולת לארגן את הזמן, גורמת לכך שהם צריכים יותר זמן בבחינות. אוקיי, השאלה האחרונה שהגיעה אלינו לפני ההרצאה, האם יש בארץ ניסויים קליניים היום בהודג'קין, גם לחולים חדשים וגם לחולים שהמחלה נשנתה, לעומת
ניסוי קליני בדברים חדשים לעומת הטיפולים הסטנדרט עוקב, ומה היתרונות אם יש להצטרף לניסוי לעומת לקבל את הסטנדרט עוקב. בקו ראשון, לצערי, אין כרגע סטאדי. התרופות האלה הן תרופות יקרות וצריך מימון שלהן. אנחנו כמעט היינו חלק מהסטאדי הגרמני, אבל לצערי לא רצו לממן את התרופה אצלנו, ולכן לא הצלחנו להרים סטאדי בגלל שלא קיבלנו סיוע כספי לצורך זה. בקו ראשון יש לי אישית יש סטאדי שרק מנסה לבדוק מרקרים כמו DNA של הגידול כדי לנסות לנבא בהמשך אם אנחנו יכולים נוכל לרדת בכמות הכימותרפיה, אבל ייקח כמה שנים עד שהסטאדי הזה יבשיל. ומישהו שאל פה שאלה לגבי ניבו אחרי חזרת מחלה, שהאם יש אפשרות אם מישהו מקבל רק ניבו שלא לקבל כימותרפיה. אז התשובה היא תשובה מורכבת. לי יש אנשים שהחזיקו על ניבו בלי חזרת מחלה גם 5 שנים, אבל למרבה הצער, לפחות האנשים שאני ראיתי, ברגע מסוים הניבו הפסיק להשפיע והמחלה התקדמה. יש היום סטאדי שאומר שמי שהתקדמה המחלה שלו על ניבו, אפשר לתת ניבו יחד עם אנטי לג 3, כלומר שני מעקבים. לפעמים המתן של הניבו גורם לאיזשהו סטאפ אימוני חדש, שמחלה שהייתה עמידה לכימותרפיה תגיב לכימותרפיה. כמובן שלא ניתן לתת תשובה בלי להכיר את כל ה... כמו שגיורא אמר קודם, אבל בהחלט יש אנשים שהגיבו בצורה פנטסטית לאנטי PD-1 ומחלה לא נשנתה. בניסיון שלי, גם אחרי 5 שנים ללא מחלה, אני ראיתי מקרים שמחלה נשנתה אחרי אנטי PD-1 בלבד. טוב, תודה. אם יש מישהו במשתתפים שרוצה לשאול שאלה, אז אפשר לפתוח מיקרופון ולשאול. ואם לא, אז אנחנו נודה לך שוב פעם, פרופסור אלדד דן, על ההרצאה המקיפה. תודה רבה, ואני מאחל לכולם... רגע, רוצה לשאול שאלה. בבקשה, בבקשה. רוצה לדעת אם אחרי טיפולי ABVD, זה ידוע על בעיות ברגליים. מתקשה לעמוד ברגליים, להחזיק את עצמי 5 שנים אחרי טיפולים, המחלה לא חזרה, באוצ'קין, והאם ידוע על איטיות בתגובות. דיברת על הסטודנט הזה שנתת לו מכתב, אבל אני מרגישה שאני איטית בעשייה שלי. האם זה משהו שהוא ידוע ועוד אנשים סובלים ובעיקר מהרגליים? התשובה היא שכן, זה ידוע. שתי התופעות שאת דיברת עליהן, הנושא של הרגליים הוא משני כנראה לנוירופתיה, ומתואר ב-15% מהמקרים בערך אחרי ABVD נוירופתיה. זה נכון. הנושא של שינויים ביכולת תפקוד, גם זה מתואר. ואני חושב שיש מקום לפנות לסיוע מבחינה, יש את המרפאה הקוגניטיבית ברמב״ם שמטפלת בנושאים האלה. אני מניח שיש מרפאות דומות גם בשאר הארץ. ברמב״ם פשוט הם היו ראשונים ואותם אני מכיר. בנושא של נוירופתיות צריך פה ייעוץ נוירולוגי, וצריך כמובן לבדוק גם נושא של B12 לראות שהוא תקין. כן, הדברים האלה תוארו,
את לא לבד בדבר הזה. כן, אבל כשאני עושה בדיקה של נורופתיה לא מוצאים כלום, ואני מאז שעברתי טיפולים אני בקושי מצליחה לעמוד על הרגליים למשך זמן, אבל כשעושים לי בדיקה לא מוצאים כלום. לא תמיד היכולת בדיקה שלנו היא מספיק רגישה, אבל בהחלט שמעתי תלונות כאלה. יש איזו בדיקה שאני יכולה לעשות באיזשהו מקום שיכול לתת לי איזה ממצא מה קורה עם הרגליים? אני לא מסוגלת לעמוד עליהם לאורך זמן. אני חושב שהבדיקות הן EMG, אני חושב שזה לא רק הבדיקות, אני חושב שצריך לעשות הערכה נוירולוגית. בזום אני לא יודע לפתור את הבעיות האלה. אוקיי. רציתי לסיים באיחולים של בריאות טובה והחלמה מלאה לכל מי שמאזין או יאזין בהמשך. תודה, תודה רבה, שיהיה לכולם ערב טוב.